שנה חלפה מאז שהיינו בדרך שלנו ארבעה פלסטינים לתת הרצאה בתל אביב. באמצע הדרך קיבלנו החדשות על עפרת יצוקה. עברה שנה מאז שהיה בין הקהל גברת ישראלית מכובדת ששאלה אחד מהחברים שלי שאמר שהוא היה בג'נין זורק אבנים על הג'יפ של המגבניקים בשכונה שלו, והיא אמרה לו, אתה יודע שזרקת אבנים על הילדה שלי, וילדה שלי שמאלנית. ואני רוצה להגיד לך שהג'יפ הזה שאתה זרקת עליו אבנים הוא הג'יפ של הבת שלי, שזרקו עליה רימון, כי הייתה לוחמת מג"ב, היא באה מבית שמאלני. אני זוכר שענית לה, שאני מצטער. אם היינו יודעים שהילדים שלכם, המג"בניקים, הצבא בשטחים, שהורג את הילדים שלנו, משביל אותנו על מחסומים, עוצר אותנו, שמאלנים, לא היינו מרשים לעצמנו לזרוק עליהם אבנים. אנחנו חשבנו שהם ימינים. ואנחנו רוצים להוכיח שדיאלוג עובד. ידענו שזה תלוי בנו. אנחנו, כל אחד מאיתנו אחראי. ולוחמים לשלום, פלסטינים וישראלים. אני יכלתי לנקום על הרצח של הילדה שלי. אבל זה בידיים שלי, אני לא רוצה. זכר איך טיפלה התקשורת במה שקרה סביבנו. קודם סיפרו לנו במשך חודשים ושנים איך החמאס מתחמש, איך נשק איראני זורם במנהרות, איך כל עזה מלאה מטענים, ממולכדת מבית לבית, ואיזה סכנה נוראית אורבת מעזה. אחר כך התחילו טופי הטמטם לדפוק, לעשות משהו, לעשות משהו, לעשות משהו, צריך לעשות משהו. יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע. טופי טמטם מכל הכיוונים, מקיר אל קיר כמעט בתקשורת הישראלית. ואז כשהלחץ גבר ורוני דניאלים ניצחו, ואכן עשו משהו, הגיע השלב השלישי של המיזם הזה של התקשורת הישראלית, והוא שלב התיאורים ההירואיים מצד אחד של המלחמה הנועזת, שלא הייתה לרגע מלחמה אלא התקפה ברוטלית על חסרי ישע, ואחרי תיאורי ההירואיקה באה כמובן ההסתרה והחשה של מה באמת קרה שם, עם איזה קרצ'נדו כזה של לא להפסיק ולהמשיך ולהקות עוד ועוד סיבוב ועוד שלב. ואז כשנגמרה ההתקפה הנוראית הזאת, התחיל השלב הבא, התנפלות פראית על כל מי שניסה לשאול שאלות, לבקר, לספר מה היה שם. אני לא זוכר מתי היינו אמורים להתבייש כל כך בישראליות שלנו כמו בשנה הזאת, ולצערי אני לא זוכר מתי הישראלים הרגישו כל כך טוב עם עצמם כמו בשנה האחרונה הזאת. שלום, עם שלי יקר, כבר עברנו את השש מיליון. לא. מה צריך לקרות לכם כדי שלא תלכו לישון?
אולי נריץ בטלוויזיה פרסומות על השלום. עם הספר, עם סכולה, עם החידלון. אנחנו חברה אתנוקרטית של עדר שחושב שמגיע לו מפני שאנחנו עדיין הקורבן האולטימטיבי של העולם. למה מפחידים אותנו כל הזמן? אנחנו המדינה החזקה ביותר באזור, גם צבאית, גם כלכלית, גם אקדמיה, גם מחקר, רק לא במוסר. מרוב זה שאנחנו מדברים כמה אנחנו מוסריים. תגידי לה שהם, הם מתקיפים בטילים. אל תפחידי אותה. תגידי לה שרק מעטים מאיתנו נהרגו, אה? תגידי לה שהצבא יצא להגנה שלנו. אל תגידי לה שבן הדוד שלה סירב לשרת בצבא. משתמט. אל תגידי לה כמה מהם נהרגו. תגידי לה שלוחמי חמאס הם שנהרגו. תגידי לה שהם מחבלים, מה זאת אומרת? תגידי לה שהם חמאס. אל תגידי לה על המשפחה של הילדות המתות, אל תגידי לה. תגידי לה שאת לא מאמינה למה שאת רואה בטלוויזיה, את לא מאמינה. תגידי לה שאנחנו הרגנו את התינוקות האלה בטעות. משטרת ישראל עצרה באופן חסר תקדים מאות מפגינים שמחו נגד המלחמה. דובר צה"ל, קצין במדים, הפיק מסע הכפשות ודה-לגיטימציה נגד ארגונים שמתחו ביקורת על פעילות הצבא, ושר החוץ עמל לייבש את מקורות המימון שלהם. הרכב אכל בכל. במפקדים שפקדו, בלוחמים שביצעו, בעורכי הדין שאישרו, בשופטים שעצרו, באקדמאים ששתקו, ובעיתונות שליבטה את אש המלחמה והתמסרה לדובר צה"ל עד שהפכה למדור בחטיבה שבפיקודו. לא רק מלחמות, בכל מבצע, בכל משבר ביטחוני אנחנו רואים בדיוק אותו הדבר. איך התקשורת הישראלית מגיבה באינסטינקט, ברפלקס מיידי וחד משמעי, יום אחרי יום במהלך המלחמה, כל העמודים הראשונים ממוסגרים כסיפור, סיפור מלחמה, מנצחים, מרביצים, מכאיבים, מנצחים, שמחים, כמהים להיכנס פנימה, המלחמה ומסקרי המלחמה הם אחד, עיתון ידיעות אחרונות הוא גם מספר לנו על המלחמה, והוא גם מחלק חבילות שי באותו זמן לחיילים שמנהלים את המלחמה, ואחד מהאייטמים של חבילת השי הוא, כמו שאתם רואים, עיתון ידיעות אחרונות. נכון, התקשורת הייתה שקרית ומגויסת, אבל הייתה גם תקשורת אחרת, אלטרנטיבית, של בלוגרים ושל רשתות לא פורמליות ושל מערכות אינפורמציה אחרות שעבדו והעבירו אינפורמציה וגייסו אנשים, ומעגל ההתנגדות למלחמה תוך כדי המלחמה הלך והתרחב. וזה מבחן לא פשוט. זה מבחן לא פשוט לדעת להשמיע קול אחר גם במצב שכולם סביבך חושבים שאתה מטורף. ישנה אמירה מאוד יפה של מהטמה גנדי שאמר, היה אתה השינוי שאתה רוצה לראות בעולם. אני מסתכל על לוחמים ושלום, ואני רואה במעגל הזה את השינוי שאנחנו רוצים לראות בעולם. את הישראלים והפלסטינים שמקימים את עצמם מתוך הייאוש ומתוך השנאה, ובונים ביחד עתיד אחר. תודה רבה. יום אחד אולי נגשים את החלום, הכל כאן יסתדר, אתה תראה שיום אחד במקום המלחמה יבוא שלום. יום אחד כשתגדל, רק אם לא תהיה ברירה, יום אחד אולי תהיה חייל, תרוץ, תצפה, תזחל, תיפול, תחשוב שיש לך הכל, הלוואי יהיה לך מזל. גם אני רציתי בן שתלמד.